פיינל פנטזי 16 הוא מבחינתי הפתעת השנה. רק שההפתעות, מטבען, נוטות להיות בלתי צפויות. את שעות המשחק הראשונות שלי העברתי בפה פעור. מופתע מהגרפיקה המדהימה, הסיפור השואב והסאונדטרק היפה ביותר ששמעתי לאחרונה, והוא היה מבחינתי קרוב למושלם. כמה שעות לאחר מכן, בעיות מסוימות שבהתחלה לא הפריעו לי, התחילו להציק לי יותר ויותר. 40 שעות פנימה, הופתעתי שהמשחק המושקע הזה כל כך ארוך. גם כשסיימתי אותו, התלבטתי עם עצמי האם כל הטוב שבו מחפה על נקודות החולשה. אז החלטתי להמשיך לשחק, וסיימתי את המשחק פעם שנייה במצב New Game Plus, הנקרא, איך לא, פיינל פנטזי, ולהפתעתי, דווקא סיום המשחק פעם שנייה, לפלטינום בייבי, עזר לי להגיע להחלטה. אז מה דעתי על פיינל פנטזי 16? לייק לסרטון, יירשמו אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. לפני שניכנס לביקורת עצמה, אני רוצה להגיד כמה מילים לצופים מביניכם שאף פעם לא שיחקו בסדרה וחוששים שפספסו את הרכבת. דבר ראשון, אל דאגה. למרות שמדובר במשחק ה-16 בסדרה, וזה בלי לכלול מגוון ספין-אופים והמשכים, חשוב שתדעו שכל משחק מנותק לחלוטין מקודמיו. ובעיניי, המשחק הזה הוא ההזדמנות המושלמת להכניס את הרגל בדלת. סדרת פיינל פנטזי היא אנתולוגיה, כלומר לכל משחק יש עלילה, דמויות ועולם נפרד לגמרי משל עצמו, ולא נדרש כל ידע קודם. למעשה, מעבר ליצורים וקונספטים מסוימים שחוזרים, אפילו האווירה בין משחק למשחק שונה לחלוטין. שלושת המשחקים הראשונים היו הרפתקות RPG פשוטות ותאורות. ואז הגיע פיינל פנטזי 4 והציג לנו עלילה רצינית בהפרש, במהלכה נפרדנו מדמויות ראשיות. 5 חזר למקורות, אך סיפק לנו את האפשרות לפתח קלאסים שונים, שנהייתה פופולרית מאוד בגיימינג עם השנים. 6 הוא בעיניי אחד מהמשחקים הטובים ביותר בכל הזמנים, עם סצנות בלתי נשכחות, מגוון גדול של דמויות מעניינות ופסקול לא פחות מהאגדי. 7 לקח צעד גדול לקראת ריאליזם וסיפר את סיפורו האפל של קלאוד החייל בעל העבר המסתורי, והכיל סצנה איקונית שהפכה עם הזמן ללוק I'm your father של גיימינג. 8 לקח פנייה מפתיעה לתחום הרומנטי, בעוד ש9 שילב בין הסגנון של המשחקים המוקדמים והמאוחרים, הוא סיפק לנו הרפתקה עם העלילה חזקה, דמויות צדדיות בלתי נשכחות ועיצוב עולם ופסקול מפוצצים אופי וקסם. 10 היה המשחק הראשון בו יכלנו, לפעמים, לראות אויבים בשדה הקרב במקום להיכנס ללא התראה לקרב רנדומלי, וסיפר את סיפורם של טידוס ויונה בהפקה מרשימה באופן חסר תקדים לזמנו. 11 היה בכלל משחק MMO, היחיד שהרשיתי לעצמי להתמכר אליו. 12 הציג עולם פתוח באווירת ימי הביניים ללא קרבות רנדומליים, ו13, יודעים מה? עדיף לא לדבר על 13. 14 הוא עוד משחק אונליין שהתחיל בינוני אך הושק מחדש כאחד מה-MMOs האהובים בעולם, ו15 סיפק עולם פתוח לחלוטין, הכולל מכונית מעופפת, ולראשונה בסדרה מערכת קרבות ללא תורות. הנה, השלמתם כל מה שהייתם צריכים לדעת, אז אין לכם יותר תירוצים ולכו שחקו מיד ובכולם. ושימו בצד את הדעות הקדומות של JRPGs נחותים איכשהו מול משחקי תפקידים מערביים כמו The Witcher, כי לא רק שזה שטויות במיץ צ'וקובו, לפיינל פנטזי יש בכלל וייב אירופאי ולא יפני. בעוד שפיינל פנטזי היא אחת מסדרות המשחקים הכי אהובות עליי, מאז 10 בפלייסטיישן 2 לא יצא משחק אחד שהרגיש לי ראוי למותג האהוב. העלילות, שהן החוזקה הראשית של הסדרה, הפכו פחות מוצלחות, ובמקרה של 13 על גבול הבלתי מובנות. מלבד פיינל פנטזי 7 רימייק שהיה באמת מעולה, נאלצתי לחזות שוב ושוב בדעיכה ההדרגתית והמבאסת של אימפריית פיינל פנטזי היקרה. וזו עוד סיבה למה FF16 הוא לא פחות מהפתעת השנה בעיניי. פנטזיה שהוגשמה. אחרי יותר מ-20 שנה של טריילרים מפוצצים והבטחות עד השמיים שהובילו למשחקים בינוניים או מאכזבים, הגיע משחק פיינל פנטזי שאומנם שינה הרבה ממה שתמיד אפיין את הסדרה, אך החזיר כמה מהמרכיבים החשובים ביותר שבלב ליבה. הקסם חזר. אי אפשר לדבר על משחק פיינל פנטזי בלי להתייחס לעלילה. לא אספיילר שום דבר מעבר לסטאפ הבסיסי בתחילת המשחק, אבל מי שלא רוצה לדעת כלום, יכול לדלג לחלק הבא. פיינל פנטזי 16 מתרחש בעולם הנקרא וליסטיה, בו 5 אומות הנשלטות על ידי משפחות אצולה שונות, הנלחמות אחת בשנייה על שליטה בקריסטל האם, מקור כל הקסם בעולם.
בכל משפחה קיים אדם אחד האמון על אייקון, אל מפלצתי מיתולוגי כמו אודין, שיבה או איפריט שיהיו מוכרים לוותיקי הסדרה, ויכול להפוך למפלצת בגודל של הר המסוגלת להחריב בקלילות כל צבא אויב שעומד בפניה. סוג של פצצת אטום חיה ונושמת. עלילת המשחק עוקבת אחרי בחור צעיר וחתיך בהגזמה בשם קלייב רוספילד, הבן הבכור של אחת המשפחות השליטות שרצה הגורל והכוח לזמן את האל פיניקס איתו היה אמור להיוולד, דילג עליו והופיע דווקא באחיו הצעיר ג'ושוע. קלייב נולד רק עם היכולת להשתמש בקסמים ללא צורך בשימוש בקריסטלים כמו שאר בני האדם, ובעולם הזה זו תכונה שמשום מה מגדירה אותך כאדם נחות משאר הבריות, כזה שמקובל לשעבד ולהשתמש בכל צורה שירצו אדוניו. העלילה ב-FF16 שואבת השראה אדירה מסדרת Song of Ice and Fire של ג'ורג' אר מרטין. היוצרים של המשחק הצהירו מראש שלמשחקי הכס תהיה השפעה ברורה על המשחק, במיוחד בכל מה שקשור לאינטריגות פוליטיות ובגידות בין משפחות המלוכה. במושגי משחקי הכס, הרוספילדים הם הסטארקים, וקלייב הוא פחות או יותר התאום האבוד של הממזר האהוב על כולנו, ג'ון סנואו. מהמראה והלבוש לסטטוס החברתי ועד לכלב זאב הנאמן שתמיד לצידו. לרוע מזלם של הרוספילדים, אם במשחקי הכס לקח 3 עונות עד שהסטארקים חוו את חתונת הדמים, פה המשחק פחות או יותר נפתח באירוע אכזרי שכזה. בעקבותיו משפחת רוספילד סופגת מכה אנושה וקלייב המסכן נשלח לשירות כפוי בצבא האויב. 13 שנים לאחר מכן קלייב מחליט שהגיע הזמן לצאת למסע נקמה. העלילה ב-FF16 היא בין החזקות ביותר בהיסטוריה של סדרת משחקים שידועה בראש ובראשונה ביכולתה לספר סיפור מעניין וסוחף. אז שיהיה ברור לכם שזה לא משחק שכדאי לדלג בו על סצנות. סקוואר אניקס רצה לוודא שתמיד נצליח לעקוב אחרי הסיפור המורכב ויצרה פיצ'ר לא פחות מגאוני, הנקרא Active Time Lore. בכל שלב במשחק, בין אם אנחנו מטיילים להנאתנו או בעיצומה של סצנה דרמטית, ניתן ללחוץ על כפתור המגע של הדואל סנס ולקבל מידע מתומצת ועדכני על הדמויות, המקומות והמושגים הרלוונטיים בדיוק לאותו רגע במשחק. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני הרבה פעמים מוצא את עצמי מאבד ריכוז או מפספס פרט חשוב במהלך סצנה במשחק, וכתוצאה לפעמים נוצרו לי פערי מידע שהקשו עליי לעקוב אחרי שאר העלילה. אם יש לכם כוח לעצור את המשחק ולנבור בקודקסים אינסופיים כדי להשלים מה שפספסתם, שפו. אבל בשבילי, האופציה להיות בלופ בכל רגע בכזו קלות ונגישות, במיוחד במשחק עם עלילה מורכבת כמו פיינל פנטזי 16, היא פשוט מתנה אדירה. רעיון וביצוע מדהים של סקוואר שהלוואי ונראה אצל מפתחות אחרות בהמשך. ואפרופו סצנות עלילתיות, הוויס אקטינג במשחק הזה מוצלח ביותר. קלייב, סיד ודמויות אחרות נוטפות אופי ורגש, והעובדה שהדיבוב המקורי של המשחק הוא באנגלית אומרת שהליפסינק נראה טוב גם למי שלא בוחר לשחק ביפנית. מי שלא מתחבר לקרבות בתורות ישמח לדעת שהלחימה בסדרה הפכה בהדרגה ללחימה אקטיבית, ו-FF16 משלים את המהלך בעזרת במאי הלחימה של DMC 5 המוערך, וחברים, הקומבט במשחק הזה כיפי וממכר ברמות. קרבות אף פעם לא משעממים, בין אם מדובר במיניבוס סודי ועוצמתי או הקרב מסכן שניתקל בו בביצות. הלחימה מהירה, כיפית ומרהיבה ויזואלית. שמעתי שהמשחק כביכול יורד ברזולוציה בזמן הקרבות, אבל הם נראים כל כך טוב שלא הצלחתי לזהות שום בעיה. קלייב בעל יכולת לספוג את כוחם של אייקונים אחרים, ואלו יעניקו לו תנועות עוצמתיות החשובות בהפרש מהמתקפות הרגילות, שמשמשות אותנו בעיקר כדי להעביר את הזמן בין קולדאון של יכולת אייקון אחת לאחרת. ניתן להבזר עד 6 יכולות כאלה במקביל, ובנוסף לבצע קומבואים, פארים ודוג'ים עם תזמונים סלחניים שהופכים את הקרבות למספקים במיוחד. פה ושם יש קוויק טיים איבנטס לא נחוצים, אבל הם נדירים מספיק בכדי לא להפריע. והבוסים, וואי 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 וואי, מה אני אגיד? הבוסים במשחק הזה, אפילו יותר מהעלילה עצמה, הם נקודת המחירה הראשית שלו. אגיד רק שהקרבות פה הם האפים ביותר שראיתי במשחק וידאו מאז הפעם בקרייטוס העניק לקרונוס מניקור אכזרי במיוחד ב-God of War 3. 16 הוא אקסקלוסיב זמני של הפלייסטיישן 5 וייתכן שבעתיד יגיע גם למחשב, אבל לבינתיים זהו ללא ספק בין המיצגים המרשימים ביותר לכוחה של הקונסולה, והכל באפס זמני טעינה, כן?
עם זאת, ברגעים מסוימים, ההתרחשות על המסך הייתה אפית מדי אפילו עבור הפלייסטיישן 5 שלי, שפשוט לא עמד בהתרגשות, התחמם יתר על המידה ונכבה. לשמחתי נראה שהבעיה הזאת די נדירה וגם תוקנה בעדכון לאחרונה. אבל לא יכולתי שלא לטעות האם זו אשמת המשחק, או שהפלייסטיישן 5 כבר חשף את קצה יכולתיו. דווקא בגלל הרמה הכללית הגבוהה, קשה להתעלם מכמה החלטות פחות מוצלחות שהמפתחת עשתה. בואו נדבר על כמה מהן. יש כאלה שיגידו שפיינל פנטזי 16 זנח לחלוטין את מקורותיה של הסדרה כמלכת ה-RPGs. אני לא בהכרח מסכים עם הטענה, אבל אני מבין את הסיבה מאחוריה. בשונה ממשחקים קודמים בהם תמיד פיתחנו צוות של מספר דמויות עם חוזקות וחולשות שונות, ב-FF16 אנו שולטים אך ורק בקלייב, ובמקביל נעזרים בכלבו הנאמן טורגל. כתוצאה, קלייב יכול לעשות פחות או יותר הכל, והרבה מהאסטרטגיה שהייתה בעבר במרכזה של מערכת הלחימה, הוחלף בקומבט מהיר וחופשי שמסתכם בלחיצה על ריבוע ושימוש בארסנל היכולות שקלייב יאסוף. בתכלס, עם כל אהבתי לקרבות בתורות, יותר כיף לי לשלוט בתנועה ובתזמון המתקפות של הדמות שלי, אז זו הקרבה שאני מוכן לקבל. אך העובדה שדווקא במשחק ששם דגש גדול על אלמנטים מהטבע, אין משמעות לאיזה סוג של מתקפה נשתמש על האויב, משטיחה את הקומבט במובנים מסוימים. מה שהכי הפריע לי אישית במשחק הוא המחסור בשדרוגים משמעותיים או תמריצים לחקירה מלאה של השלבים. אין תחושת התקדמות מספקת במהלך המשחק. כל נשק חדש או level up מספקים פלוס מזערי לנתונים שלנו, ומקור ההתחזקות הראשי בא מהיכולות החדשות שנלמד. משחק פיינל פנטזי שלא מעודד גריינדינג או חקירה יסודית זה עניין די תמוה, כי אלו היו מאז ומתמיד אבני דרך קבועות ומרכזיות בסדרה. מפת המשחק מחולקת לאזורים שונים הנפתחים ככל שנתקדם בעלילה, ובעוד שכל לוקיישן ייחודי יפהפה ועמוס בפרטים מכל טוב, ישנם אינספור קירות בלתי נראים שתוחמים אותנו לחקירה מוגבלת ומאוד ליניארית. גם אם אנחנו באזור גדול ופתוח, נמצא את עצמנו עושים סיבובים ארוכים כדי לעקוף אובייקטים מסוימים שקלייב היה אמור לדלג מעליהם בקלות, מה שגורם לאופציות לקפוץ ולהניף את חרבנו מחוץ לקרבות להיות חסרות כל תועלת. העובדה שמהירות ההליכה של קלייב מתחילה לאט ומתגברת בהדרגה לא תורמת גם כן. בנוסף, סקוואר עשתה פה משהו שאני יכול רק לתאר אותו כטרולינג מכוון כנגד אנשים עם גיימינג או OCD. ברחבי המפה נראה חפצים מנצצים שנוכל לאסוף במהירות ובאוטומטיות בדרכנו ליעד הבא. ואני כגיימר ותיק הורגלתי שלעולם לא משאירים מאחור דבר מנצנץ. ובכן, פיינל פנטזי 16 לימד אותי שלא כל המנצנץ ראוי הוא. החפצים המסכנים האלה מספקים לנו במקרה הטוב שיקויי בריאות או חפץ קרפטינג שיש לנו כבר 1000 ממנו, ובמקרה הרע והלא פחות נפוץ, נקבל 2-3 ג'יל שהם בערך אלפית ממחירו של החפץ הזול ביותר שניתן לקנות בחנויות במשחק. למה לטרוח? גם תיבות האוצר החבויות באזורים הסודיים המעטים יחסית שקיימים בעולם הזה, מעניקות ברוב המקרים חפצי קרפטינג זניחים שלא שווים את זמננו. אני יודע שזה מצחיק לדבר כל כך הרבה על כמה חפצים לא מרגשים, אבל באמת שזה אחד מהדברים שהכי בייסו אותי במשחק. אך פה, העובדה ששיחקתי בו פעם שנייה השתלמה. גיליתי שחפצי הקרפטינג שמעולם לא היו בעלי ערך גבוה בסיבוב הראשון, הופכים לחוצים בהפרש לשדרוגי הנשקים בסבב השני. הופתעתי מכמה אפשרויות לקסטומיזציה עמוקה יותר של יכולות הקומבט של קלייב, נפתחות רק כשממשיכים לשחק אחרי שסיימנו. עוד סבב זה לא משהו שמתאים לכולם כמובן, ודורש השקעת זמן משמעותית, אבל הופתעתי לגלות שהרבה מהבעיות שלי עם המשחק, ועם החלטות לא ברורות של המפתחת, סוג של הפכו הגיוניות יותר בניו גיים פלוס. ועדיין, 3 ג'יל זו לא דרך להתייחס לשחקנים שלכם סקוואר. קצת כבוד לאספנים כפייתיים. דברים נוספים שהפריעו לי במשחק הם הפייסינג הבעייתי, בו לפעמים סצנות, מעניינות ככל שיהיו, מופיעות בתדירות כל כך גבוהה שהתחלתי לאבד סבלנות. זה קרה בעיקר בתחילת המשחק ויש גם חלק מאוד מאוד איטי לקראת הסוף, אבל אל דאגה, זה משתפר חזרה. הדמויות הצדדיות במשחק מעולות, חלקן כתובות ומשוחקות, לא פחות טוב מקלייב המעניין. ועדיין, חלק בי מתגעגע לדמויות צדדיות מסוגננות ואפילו לא אנושיות כמו שראינו בכמה משחקים אחרים בסדרה. ברור לי שהן פחות משתלבות בווייב הריאליסטי יותר של FF16, אבל כמה יצורים מוזרים וחמודים לצידנו היו מכניסים עוד קצת צבע בהרפתקה. מאז יציאת המשחק יש לא מעט דיבור שלילי על הסייד קווסטים, והוא ברובו מוצדק.
במהלך המשחק צצות בדרכנו עשרות משימות צד בנאליות שלרוב מסתכמות בפאץ' קווסט קצר עם תגמול לא מרגש. וחבל שכך, כי הגיימפליי כל כך כיפי שנמצא את עצמנו צמאים לעוד תוכן או אפילו מיני גיים קטן להוספת קצת גיוון. עם זאת, קחו בחשבון שיש שיפור אדיר באיכות הקווסטים ובפרסים שנקבל מהם לקראת סוף המשחק, עליהם ממש לא כדאי לדלג. קיים סוג נוסף של משימות צדדיות אותן נקבל מהמוגל המקומי, שישלחו אותנו לצוד את המפלצות החזקות במשחק ויובילו לקרבות בוסים מדהימים שבהחלט ראויים לזמנכם. קיימים במשחק שני מצבי קושי, שההבדל היחיד ביניהם הוא שאחד מאבזר אותנו אוטומטית עם מספר טבעות שסקוואר אניקס כללו על מנת לעזור לשחקנים מכל הסוגים, חלקן מעניקות עזרה ברמה שכמעט שוברת את המשחק ומאפשרת לבצע כל קומבו אפשרי בלחיצת כפתור אחד, בעוד שאחרות מאפשרות לשמר את האתגר, אך עוזרות להבין מתי הזמן הנכון להתחמק מאויבים. חלקכם אולי יזלזלו בקיומם של חפצים כל כך עוצמתיים מתחילת המשחק, אבל לדעתי, סקוואר אניקס יצרה פה דרך חכמה להעניק לכל גיימר את החופש לשחק בדרך שלו. אז הגרפיקה מטורפת, הסיפור מעולה, הגיימפליי ממכר והחפצים מכל בסדר. מה לגבי הסאונדטרק? חלק בי מבואס בשביל גיימרים צעירים שגדלים בתקופה שפסי הכל במשחקים הם פשוט לא מה שהם היו. כיום הרבה משחקים מלווים על ידי פסקול אווירתי ללא זהות ומנגינות זכירות ברקע, אבל זה לא תמיד היה המקרה. לצד משחקי נינטנדו, סדרת פיינל פנטזי נחשבה מאז תחילתה לטופ של הטופ במוזיקת גיימינג, הודות למנגינות הקסומות שהלחין נובו אומאצו ל10 המשחקים הראשונים. FF16 מחזיר את תהילת העבר עם פסקול משגע מפוצץ מנגינות יפהפיות, בומבסטיות ומרגשות שמעצימות כל התרחשות, מעשירות את העולם ומשתנות בדינמיות בין רגעים של חקירה שקטה לתחילתו של קרב. חובבי הווידאו גיים מיוזיק שבינינו ייהנו להאזין להם גם הרבה אחרי שסיימו את המשחק. אז חברים, לא לשחק על מיוט. לסיכום, בזמן ששחקתי בפיינל פנטזי 16, לא יכולתי שלא לחשוב על God of War Ragnarok. שני המשחקים האלה קרובים למושלמים, אך בכל אחד מהם קיים משהו שהיה ממש חסר לי בשני. להפתעתי, דווקא מערכות ה-RPG ופיתוח הדמות ברגנרוק מוצלחות יותר, בעוד ש16 סיפק לי את קרבות הבוסים המגה אפיים, הגרפיקה החדשנית והמוזיקה היפהפייה שחיפשתי ברגנרוק ולא לגמרי מצאתי. כך שאם יש לכם פלייסטיישן 5 ובא לכם עוד משחק אקשן מהסוג המשובח ביותר, עם עלילה, גרפיקה וגיימפליי מעולים, בו האהבה של המפתחים מורגשת בכל רגע ורגע, אתם לא יכולים להרשות לעצמכם לפספס את פיינל פנטזי 16. גם בשנה אולי הכי מטורפת בהיסטוריית הגיימינג, 16 עומד בטופ לצד הטובים ביותר. הציון שלי לפיינל פנטזי 16 מכל טוב. שחקתם ב-FF16? חושבים לקנות ומתלבטים? כתבו לי בתגובות, וכמובן אשמח שתיתנו לייק לסרטון, ירשמו לערוץ ולחצו על הפעמון אם אתם חדשים ומוזמנים להצטרף לקהילת הדיסקורד המדהימה שלנו. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.